איזה כיף. יש מרק חם. בתי. תדמי בנפשך בת המלך, מי יבקשך בין הקרבים, על עלי צליל נמצא בי את הדרך, רגע אחד יהיה כל כולי אור, כל כולי Oh, cool.
בין הכרמים על הלץ לי למצא בי את הדרך לרגע מאמין שאני כל כולי
לפני שנתחיל את הלימוד עצמו, הביא אותה בהודעה של מזכירות, טינג טונג, מי שחנה בשאול ברקלי, הוא יכול לקחת את הרכב לחום מתחת, אבל מי שמרגיש שהוא חנה בתור, אז שיקשיב לעצמו. פשוט היה לנו פה לינץ' של שכנים מבוסים במשך הרחוב באזור הצער. זהו, עשיתי את חובתי הבירוקרטית. אז נקדיש את הלימוד לכל מי שצריך הקדשה, לא יוצא מן הכלל. לעילוי נשמת נשמת מי? נועם. גם החיים, אתה אומר, ולהבדיל אילו נשמת יונתן הדוק בן פנינה, סוניה בת גרשון ושר חיה בצרה, רפואה שלמה של מרים בצרה. שלום עליכם. אז ערב טוב. שלום עליכם. אז אנחנו, מה שרציתי ככה לדבר, אנחנו בעצם נכנסים עכשיו לחודש כסלב, שהאיכות של חודש כסלב היא האיכות של שינה, ככה מובא בספר יצירה, שהתכונה של חודש כסלב זה שינה. אז מי שבעצם התפלה על העניין בימים האחרונים, אז יכול להגיד, טוב, זה חודש כסלב, זה העניין פה של הזמן הזה. כן. זמן שהחושך גובר פיזית, זאת אומרת, הימים מתקצרים, עד שמגיעים והלילות מתארחים להם, החשיכה גוברת, ועד בעצם הפעילות שאנחנו פועלים בחנוכה, שאנחנו מדליקים את נרות החנוכה, מצליחים למצוא את האור בתוך החושך. וחושך זה עניין מאוד רציני. רציתי לגעת ככה בנקודה משמעותית, שזה בעצם הייאוש שאנחנו פוגשים בחיים. אני נוגע בנושא הזה לא בגלל שאני רוצה להישאר בו, אלא בגלל הרצון לרפא את המקום הזה. יש הרבה פעולות שאני יכול למצוא בחיים שלי שמונעות מתוך ייאוש. שאני אומר, טוב, התייאשתי. והייאוש הוא בעצם מגיע אחרי ציפייה מאוד מאוד ארוכה של הרבה מאוד זמן, איחול מסוים. עמדתי בכניסה לבית ודופקתי בדלת, ואחרי 3-4 שעות אמרתי, בונה, לא פותחים שם, מה נסגר? מה קורה עם האנשים? ואז אני מתחיל להתייאש. וייאוש זה משהו שהוא יכול להיות בלי הרבה הכרזות. אני יכול לפגוש את זה בעצם בתוך החיים שלי. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום חברים. אני יכול לפגוש את זה בתוך החיים שלי כשאני פותח את העיניים ואני אומר לאיברים שלי, נו, תזוזו. אומרים לי, אין מצב. לא.
תחזור לישון, אולי עוד שעה דבר איתנו. עוד שעה אני פותח שוב פעם את העיניים, אני אומר, נו, איברים, חיית, תזוזו. אתם אומרים לי, בשביל מה? טוב, לא משנה. וגם אם אני פועל מתוך מקומות של מצליח לזוז, יש דרך לפעול מתוך מקום של ייאוש, שזה בעצם המקום שהוא תופס אותי בעומק המחשבה, תפיסת החיים, שאני מצפה למשהו, והמשהו הזה שאני מצפה אליו הוא לא מגיע. לא משנה אם זה, אם זה בן זוג או בת זוג, אם זה ילד, אם זה פרנסה, או אם זה פשוט אם זה משהו בעצם שהוא פוגש אותי ברצון לעבור איזה שינוי עם עצמי, בתכונה נפשית כלשהי, שאני מנסה לשנות אותה כבר תקופה של זמן, ואני פוגש שם בעצם בייאוש העמוק. בעצם המקום הזה הוא מקום שמייחל, ממש מייחל לקבל את הריפוי שלו, מייחל לקבל את הרפואה שלו. נועם, שומעים אותך, אני שומע. אז יש מקומות שאתה בייאוש. בייאוש זה בעצם היעדר האישיות שלי. ההפך מייאוש זה איוש. שמצליח לאייש את הנוכחות שלי ביום יום. מצליח פשוט למלא את המקום הזה שנקרא האישיות שלי. ככל שאני מגלה שאני לא מצליח למלא את האישיות שלי, אז אני פשוט מחליט לא להביא אותה לאותו מקום. אני מגלה שנפגעתי ונפגעתי, אז אני אומר, טוב, אז בעצם הדרך לא להיפגע, המסר שלי שאני מקבל זה לא לגלות את עולם הרגש כדי לא להיפגע. זה נקרא ייאוש. ייאוש זה בעצם היעדר האישיות שלי בתוך אותו מקום. היעדר הנוכחות שלי. והמפגש הזה שאני יכול למצוא את עצמי בכל מיני צעדים בחיים, גם ברצון העמוק לגילוי של אהבה, אני מוצא את עצמי פשוט מתייאש, במקום לעבור תהליך של מתייאש, אלא תהליך של מתייאש, אני נהיה פחות ופחות ופחות נוכח ביום יום. ובעצם הרצון העמוק שלי, שאיתו התחלתי את המסע, שחיכיתי והיכלתי לדבר, הוא פשוט נהיה מנותק יותר ויותר. זאת אומרת, אני הגעתי לדרך רענן, מלא כוחות, היה לי תרמיל עם געגועים, תרמיל עם רצונות, עם כיסופים, עם כלים, היה לי כל מיני סגולות בתרמיל הזה, כל מיני רפואות, כל מיני עצות, ואמרתי, וואלה, עוד מעט מגיע המקום שלי שאני יכול לאייש את עצמי שם, להיות שם. ואני רואה, אני דופק עוד ועוד פעם בדלת, ואני רואה שהדלת שרציתי לפתוח, היא לא נפתחת. בזוהר הוא מביא שהמקום הזה שגורם לי להיות בייאוש, הוא מתקשר במקומות שאני התרגלתי לחיות דרכם, לפעול דרכם במפגש שלי ביני לבין החיים, ביני לבין הקשרים שאני בעצם מנסה לקשור, ביני לבין הרצון שלי, ביני לבין הבחירות שלי.
אני בעצם מגלה שהייאוש הזה הוא גם מצליח להיות כל הזמן מתודלק וניזון ולהזין את עצמו בהזנות שממשיכות אותי להיות מיואש, ההפך ממאויש. זאת אומרת, לא להיות שם, לא להצליח להביא את האישיות שלי לקשר הזה, ליום יום, למציאות. המקום המיואש ביותר נקרא אלה אלוהיך ישראל. אלה אלוהיך ישראל זה מקום שבני ישראל אמרו כשהם היו במדבר, ומשה רבנו הלך מהם, ואחרי 40 יום, בעצם הקימו את עגל הזהב, והמובילים של העגל בעצם אמרו, תקשיבו, הוא לא יגיע, משה רבנו, אנחנו אומרים לכם, זה כבר לא יהיה, זה כבר לא יהיה, אלה אלוהיך ישראל. זה האלוהים שלנו החדש. והמקום הזה זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. מובא בספר בראשית, אלה תולדות השמיים והארץ ויבראם. יש מציאות שהשמיים והארץ נבראים, אלה תולדות השמיים והארץ ביבראם, כתוב ביבראם עם ה' קטנה, או ת' שמה קטנה. בזוהר מובא, אלה תולדות השמיים והארץ ביבראם, יש מציאות שהשמיים והארץ נבראים אצל כל בן אדם ובן אדם. פשוט פתאום אתה מתחיל להרגיש את השמיים, מתחיל להרגיש את האדמה, מתחיל להרגיש את הצמיחה, את שיח השדה. ויש מציאות שהשמיים והארץ עוד לא נבראים. מה מונע מהשמיים והארץ להיברות? אלה. אלה אלוהיך ישראל. הייאוש. זאת אומרת, הייאוש שלי הוא מבחינה מסוימת התוצאה שהגעתי אליה, המקום שהגעתי אליו, והוא מניע אותי לפעול דברים שהם בעצם נוגדים את האישיות שלי, שהם עושים לי לא טוב. אבל כל המפגש הזה עם הייאוש הוא בעצמו מונע ממני מלפגוש את השמיים ואת האדמה שלי, את השמיים ואת הארץ. אלה תולדות השמיים והארץ. זאת אומרת שאלה, עד שאני לא מרפא את המקום הזה שנקרא אלה, אז אני לא יכול לתת, להוליד את השמיים ואת הארץ. כן. עד שאני לא מרפא את אלה. אלה זה בעצם, אלה זה קוד מהפסוק אלה אלוהיך ישראל. חטא העגל, כן. אלה אלוהיך ישראל זה בעצם המקום שמרמז על הייאוש העמוק, מתקווה שהחלתי לה הרבה מאוד זמן וראיתי שהיא לא מגיעה. בעצם אני מאחל עצמי לאיזה נקודה, אני נמצא שם ואז אני, ויש לי בעצם איזושהי התנאיה מסוימת. שאני מגלה אותה, ושם אני מגלה שאני עובר כרגע תהליך של ייאוש. זה מאוד מאוד חשוב לגלות כשאני מתייאש. בכלל, בלי ביקורת עצמית או שפיטה עצמית. לפעמים אני פוגש בן אדם, אני אומר, בוא נע, בן אדם הזה, יש מצב שהוא מארגן לי את הגאולה של החיים שלי. טוב, אני מסתכל עליו, חי איתו, פוגש אותו. ואז אני אומר, בוא נע, אני כבר מכיר אותו כבר כמה שעות ואני עוד לא נגלתי. טוב, ניתן לזה עוד כמה ימים. אני נותן לזה כמה ימים, כמה חודשים, כמה שנים. פתאום אני רואה שהוא לא גאל ישראל, מה שנקרא, בן אדם הזה. אני מתחיל להתייאש ממנו. מתחיל להתייאש אותי. גם בזיווג, בזוגיות. יש איזה מין התניה נסתרת כזאת שנמצאת כשאיש פוגש אישה, כשאישה פוגשת איש. הוא אומר לה בין השורות, תקשיבי, יש מצב שאת הגאולה שלי. אני קולט את זה עלייך. היא אומרת לו, לא, אתה לא מבין, יש מצב שאתה הגאולה שלי. אוקיי, אז בואי נלך על זה ונגאל. אין לי בעיה שגם אני הגאולה שלך. אין לי בעיה עם זה, כיף. העיקר שאני יודע שאת הגאולה שלי. עוברים כמה שנים, ויום אחד הוא ניגש אליה ואומר לה, אבל אני הייתי בטוח שאת תהיה הגאולה שלי. אבל נשארתי אותו בן אדם. זה מייאש.
הייאוש הזה אני יכול לפגוש אותו כשאני הולך למורה, לרופא, לרב. גם הציפייה הזאת אני יכול לזהות אותה כשאני הולך למורה, לרופא, לרב, לזוגיות, לתפילה של החיים שלי. אני מגלה שיש שם בעצם איזו התנאיה מסוימת שהיא אומרת, בבקשה אל תיאש אותי. אבל יש לי בעצם את ה... זה בעצם הרצון שלי לגעת היום, את המקום העמוק שהוא מבקש בעצם לגעת בציפייה נכון ולרפא את כאב הייאוש מהחיים. וזוהר אומר שבמילים אלה תולדות השמיים והארץ בעברם יש את האות ה' קטנה. ה' הזאת היא נפלה מבריאת העולם לחמישה חסימות בנפש שנקראות החסימות האלה נגע רע. לא פשוט, כן. הנגע הרע הזה, בעצם זה החסימות בנפש שגורמות אותי, גורמות לי להיות בייאוש. הם כנגד חמישה עמים, חמשת העמים האלה גם נמצאים בתוך, אפשר לזהות אותם. אני מזהה אותם ככה. חלק מהם יותר, חלק מהם פחות. נגע רע. העם הראשון נקרא נפילים, זה נון. העם השני נקרא הגיבורים. גימל. העם השלישי באות עין נקרא המלכים, ובאותיות רע רפאים ענקים. חמישה מיני עמים, לא הייתי רוצה לפגוש אותם באיזה סמטה אפלה. כן. נפילים, גיבורים, המלכים, רפאים וענקים. כן. הנפילים הם מרמזים על אלה שנופלים עליך. האדם נופל עליך פתאום, משום מקום, אתה לא היית מוכן לזה. או שאתה פתאום מוצא את עצמך, נופל על מישהו אחר, משום מקום, לא היית מוכן לזה. זה גם אותה חוויה, זה לא משנה אם מישהו נפל עליך, או שאתה נפלת על מישהו, בדרך כלל, הפלא הגדול בנפילה זה שאתה לא מוכן לזה וגם הוא לא מוכן לזה. זאת אומרת, זה לא שהוא תכנן את זה, את הנפילה הזאת. פשוט נפל. ויש מציאות שאני מגלה שאני פשוט בנפילה כבר תקופה ארוכה. הנפילים זה בעצם מרמז על הפער הגדול שיש בין השמיים לבין הארץ. זה נקרא נפילה. נפילה זה כשבניתי את כל העולם שלי באיזה מימד מסוים, הוא פשוט היה מנותק מהקרקע לחלוטין. חייתי שם, דמיינתי שם, תפקדתי שם, הייתי שם בכל מיני צורות, חוויות, תודעות, ופתאום יום אחד פשוט נפלתי למציאות. הרגע הזה שנפלתי למציאות זה רגע שאני מרגיש נורא עם עצמי. אני מרגיש כאילו חס וחלילה נהייתי בן אדם יותר שלילי, מורה. אבל בעצם הרגע הזה שנפלתי, זה הרגע הראשון שבו אני מתחיל לפגוש את הגאולה שלי. זה הרגע שאני מתחיל לפגוש את האדמה שלי. זה נקרא הנפילים. כשאני נופל, אני פוגש את הקרקע של עצמי. חוויית הנפילה הזאת היא מעוררת את הייאוש, מעוררת ייאוש מאוד מאוד גדול, בגלל שאני אומר, אז כל מה שבניתי בעצם היה, מה זה? מה זה היה? מה זה הפיצול הזה, המטורף הזה, בין השמיים לבין האדמה? יש מדרש על שני מלאכים שכתרגו על בריאת העולם, על בריאת האדם, וקדוש ברוך הוא שלח אותם בעצם לעולם, קיים בני האלוהים, ספר בראשית. לא הייתה להם את היכולת בעצם להיות לחוות את הפער בין החוויה שלך כשאתה בשמיים לבין החוויה שלך כשאתה בארץ. אותה חוויה זה כשפתאום מישהו נופל עליי משום מקום, או פתאום אני נופל על מישהו משום מקום, זה חוויית הפער הזה בין השמיים והארץ. זאת אומרת, החוויה הקפיצתית הזאת היא חוויה כל כך קשה גם לבן אדם הנופל וגם לבן אדם שנופלים עליו, בגלל שזאת חוויה שאף אחד בדרך כלל
לא היה מוכן לנפילה הזאת. כשאני נופל על מישהו בצורה שהיא לא הגיונית, שהיא רגשית מתוך מקום לא הגיוני, התגובה שלי היא לא מתאימה פשוט למציאות, זה נקרא נפילה. כשזה מתאים למציאות, אז זה לא נקרא נפילה, זה בעצם התגובה ההגיונית שלי, אבל לפעמים יש משהו שפתאום בן אדם עשה, שזה פשוט מפעיל אותי בצורה לא הגיונית. זה נקרא נפילה. אני בעצם רואה שהתגובה שלי היא כל כך בעצם בלי פרופורציה למה שנעשה. ואז אני מגלה שכנראה יש שם משהו. שלום עליכם. שלום עליך אחי. זה נקרא נפילים. החסימה השנייה נקראת גיבורים. גיבורים הם מרמזים על אנשי מגדל בבל שאמרו, נעשה לנו שם, תדמית. בעצם היכולת שלי, ככל שאני אהיה יותר גיבור, במובן התדמיתי, אני בונה לעצמי שריון בעצם של ראווה יותר מפותח, וככל ששריון הראווה הזה נהיה יותר ויותר חזק, אני נהיה יותר ויותר גיבור. בעצם אני מחזק את הגבורה שלי בבניית שריון שהוא פשוט תדמיתי מאוד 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 חזק. ככל שהשריון הזה הולך וגדל, אז האישיות שלי פחות צריכה להיות בנוכחות ביום יום. שלום עליך אחי. אני לא צריך בעצם להיות בתפקוד או בנוכחות או בהבנה בדיוק מה מתרחש ומה קורה, בגלל שאני גיבור. בניתי לעצמי שם. בניתי לעצמי איזו תודעה מסוימת של שם מסוים שיש לי אותו בחברה, בסביבה, ביום יום. העם השלישי נקרא המלאקים. המלאקים זה מלשון מליקה. ככה מובא בזוהר שהתכונה המלאקית היא תכונה שפוגשת אותי בהיעדר של גבולות אני אתה ברורים. זאת אומרת, כשמישהו פתאום בא ולוקח או בא ומרוקן, מרוקן אותי, או, וואי, סליחה, איזה נשמה. סליחה. ניסינו להשאיר אותה בחדר, אבל היא כל כך התרגשה. ליבה, מכל ה... היא גם לא יודעת שהיא כלב, היא בטוחה שהיא בן אדם. והיא לא סובלת כלבים, היא בן אדם שלא סובל כלבים בעצמה. סיפור רציני עם ליבה. בכל מקרה, סליחה. העם השלישי נקרא המלאקים, מלשון מקום של מליקה. וזה המובן שחוויית גזל או ריקון או קירור הכוחות הוא קשור להמלאק. בעצם כשאני פוגש מציאות שאין שם ביטחון, בעצם ביחסים של אני ואתה, הביטחון הזה הוא ביטחון מאוד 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 גדול, מאוד יקר, שהוא יהיה בינינו. ברגע שאין לי את הביטחון הזה במערכת יחסים, אז אני מזהה שם את הכוח של המלאק. החוויה בעצם שאין לי ביטחון מול הבן אדם שלידי ביחסים של אני ואתה, זה חוויה שבעצם אומרת הבן אדם הזה יכול פשוט לפגוע בי מתי שהוא רוצה. זאת אומרת, אין מציאות שיודע שהמבנה האישיות שלו נגמר פה ומבנה האישיות שלי נגמר פה. אז הוא יכול להרשות לעצמו להגיד לי כל מה שעולה על רוחו. הוא יכול בעצם לחמוס לי את הכוחות או לקרר לי אותם. כשאני מזהה בעצם שאני נפגע במציאות כזאת, זה נקרא אות עין של המלאקי. יש את הרפאים. הרפאים זה הנטייה שלי להיות שקוף, כמו רוח רפאים, לישון הרפיית יתר. אני מרפא גם המקומות שאני לגמרי הייתי צריך לאחוז בהם, לגמרי הייתי צריך לגעת בהם.
אני מגלה שאני מרפא לא בגלל שאני מאסטר בעצם בהרפאיה, ובעצם שום דבר לא מפריע לי, אלא בגלל שאני לא מוצא את הכוחות מאיפה לפעול, מאיפה לאחוז, אז התחלתי להיות פשוט רפאים. להיות מרפא תמידית, ולהיות שקוף, להיעלם, להיעלם בסיטואציות, להיעלם במרחבים של קשרים, להיעלם במרחבים של חברה, מקומות שהכי הכי הייתי רוצה להיות נוכח, אני מגלה שאני מרפא. להרפות זה תמיד נראה הצד היותר טוב. זה תמיד נראה כמו תוצאה של בעצם עבודה פנימית, אבל לפעמים אני מגלה את זה על עצמי, שהמקומות שבהם אני מרפא לא תמיד הם באים מתוך עבודה פנימית. לפעמים מגיעים מתוך חוסר כנות טוטלית. כן, רק על עצמי לספר ידעתי. החלק החמישי נקרא ענקים. ענקים הרבה פעמים מסתדרים עם רפאים, כי ענקים זה האלה הגדולים, הם אוהבים לידם אנשים קטנים. ככל שאתה יותר קטן, אני יותר ענק, ככה אומר לו הענק. מערכות יחסים עם ענקים זה בעצם מערכות יחסים שאתה אומר, רוצה לשחק בגמדים וענקים, אבל לתמיד, זאת אומרת, תמיד אני טועה, ותמיד יהיה לך משהו חכם להגיד לי בקשר הזה. מובא שכדי לרפא את חמשת הכוחות האלה, אנחנו זקוקים לנשמתו של אברהם אבינו, שקיבל את האות ה' בשם שלו. באברהם, אל תקריא באברהם, אלא באברהם. זאת אומרת שהעולם היה חסר בכוח חמשת הכאבים, מחווי הנפש שלה שנקראים נגרה, עד שהגיע אברהם והביא איתו את הריפוי לחמשת הכוחות האלה, לחמשת החסימות האלה. חמשת הכאבים האלה שנגענו בהם נגרה, הם בעצם יוצרים לי תשתית למציאות של ייאוש. זאת אומרת, אני פתאום קולט שאני תקופה די ארוכה מתפקד את החיים על תדר מיואש קצת, או מיואש הרבה. ומה שמגבה לי את הייאוש הזה, זה נפילים גיבורים, עמלקים, רפאים ענקים. אני מגלה את זה בתוכי. הייאוש, הנגרה הוא מאפשר לי להיות מיואש. בעצם כשאני מיואש, אז אלה בדרך כלל המקומות, אז במקום שהאישיות שלי תוכל להתגלות בצורה פשוטה ונעימה, אז היא מתגלה באחת מחמש תצורות האלה, או בשתיים, או בחמש, בחמש תצורות האלה. המלכים? כן, המלכים זה חסימה של יחסים של אני ואתה. זאת אומרת, זה חוויה חומסת. חוויה חומסת זה מין חוויה כזאת שאתה מרגיש ליד הבן אדם הזה שנמצא לידך, שהגבול שלי ושלו הוא לא ממש ברור. זאת אומרת, הוא יכול אפילו לגעת בי אם הוא רוצה, או שיכול להגיד לי איזה מילה שהיא לא נעימה אם הוא רוצה, או זה נהיה החוויה. זה נהיה החוויה של שמה? חוסר גבולות של אני ואתה, כן, חוסר זהות של אני ואתה, כן. אני ואתה לא ברורים. זה מקרר. ענקים זה בעצם מציאות שאחד גדול והשני שלידו הוא קטן. ובעצם ככל שאני יותר גדול, אז זה שלידי יותר קטן. מין לקיחת, בעצם הצבת נוכחות על חשבון כל השאר. כל חמשת המחרובים האלה בעצם הם תוצאה עמוקה של ייאוש. זאת אומרת, גם כשאני בונה לעצמי תדמית מאוד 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 מפוארת של גבורה, של להיות גיבור, אז אני בונה לעצמי תדמית כשלמעשה התדמית הזאת היא מגיעה מייאוש, כי אני לא מאמין באישיות שלי שהיא תוכל לתפקד בלי הגבורה הזאת. גם כשמגיע מתוכי הכוח הזה שנקרא המלכי, שהוא בעצם פוגע ביחסים של אני ואתה, הוא חומס, הוא חודר לפרט, לאישיות של הפרט, זה בגלל שאני כל כך מרגיש דחוי, שאני מאמין שאם אני אדפוק בדלת, לא יתנו לי להיכנס.
אם אני ארצה קרבה אמיתית, אני לא אקבל, אז אני גונב קרבה. כל המקומות האלה הם בעצם מגיעים מתוך הירוש. הנפילים הם מגיעים מתוך הירוש, כיוון שהם לא מאמינים במבחן החיים. כשאני נפיל, כשאני נופל, מה שנקרא, נופל על המציאות, אני פשוט לא מאמין במבחן החיים. אני אומר, עדיף לי להישאר כבר בגובה, כי אני קולט שכשאני ביום יום, אני כל הזמן נופל, אז אני מעדיף למצוא לעצמי איזה תיאוריה רוחנית או אידיאולוגית שתשאיר אותי למעלה. או פחד. מה? פחד, כן. אני מיואש מהמציאות כבר, אני כבר לא סומך עליה. אני לא סומך על עצמי בה. אברהם הוא מגלה לי בעצם את הריפוי לנגע רע. הריפוי של נגע רע זה נקרא עונג ער. פלא גדול. נגע זה התמכרות. משהו שאני נגוע בו בעצם הוא התמכרות, היא ההפך מעונג. חוויית העונג היא ההפך מחוויית ההתמכרות. כשיש משהו שאני נהנה ממנו, זה אומר שאני לא מכור אליו. זה נשמע קצת לפעמים מעורבב, כי אתה אומר, אני גם מכור לזה ואני גם נהנה מזה. אבל בדרך כלל, בדרך כלל אני לא יכול לדעת אם אני נהנה משהו כשאני מכור אליו. כן. אני צריך אותו יותר מדי בשביל למצוא שם נקודת עונג. לא ריפיתי את נקודת ההתמכרות. נקודת הרוע, הרוע לעצמי, הרוע לאחרים, היא נרפאת בכוח העירות. כשאני נהיה בעצם לומד לפתח עירות כלפי התנועות שלי, כלפי היחסים שלי עם האחר. אברהם הוא נקרא ענק שבענקים. ענק שבענקים, זאת אומרת שהתכונה המדהימה של אברהם הייתה שהייתה לו את היכולת לגרום לכל מי שנמצא בחדר איתו להרגיש ענק. זה ענק שבענקים, פלא גדול. זאת אומרת לא ענק שבגמדים, כי כל שאר הענקים היו גרמו לאחרים להיות ענק שבגמדים, אבל שבקטנים. אבל אברהם הוא היה ענק שבענקים. איזה מתנה מדהימה זה, שעוצמה מבורכת היא מעוררת את העוצמה של הבן אדם שליד. בכלל ככה אני יכול לגלות עוצמה שהיא מעולם התיקון, או עוצמה שהיא מעולם התור. עוצמה שהיא מעולם התור היא גורמת לשאר האנשים להיות קטנים, ועוצמה שהיא מעולם התיקון, מעולם הריפוי, היא גורמת לשאר האנשים להרגיש גדולים. כשבעצם העונג שלי הוא בעצם על חשבון האחר, אז אני ענק, אבל בעצם נהייתי ענק על חשבון החבר. חז"ל אומרים, כל המתכבד בקלון חברו. זאת אומרת, יש לי מציאות שאני תודעת חיים לא בריאה, שנקראת להתכבד בבושה של החבר שלי. בעצם אני הופך אותו לקטן, וככה אני גדל. זה לא משנה אם אני עושה את זה בדיבור או פשוט עוזר לי, כי אני קולט שאני לא יכול להרגיש גדול ביני לבין עצמי. אני בעצם, מה שיעזור לי להרגיש גדול זה הקטנות של הבן אדם שלידי. אני קולט אנשים שהם חלשים נפשית, אני אומר, בונה, איזה בן אדם חלש נפשית, איזה כיף זה לראות בן אדם חלש נפשית, ובעצם לגלות שאתה לא בסיטואציה הזאת. בוא נקרא עיתון, בוא נראה מה קרה היום בעיתון. תראה את זה, נכנס לבית סוהר על גנב מיליון שקל. תראה, אני סבבה של בן אדם. אברהם בעצם הוא הגיע למדרגה נפלאה שזה כבר לא היה מזין אותו. לא היה מזין אותו אנשים קטנים. פלא גדול. היה מזין אותו אנשים גדולים. היה לו את האוהל שלו, והוא היה עובר שם תהליך של ריפוי עם מי שהיה מגיע, והוא היה הופך אנשים מקטנים לגדולים. מדהים. איזה ריפוי עמוק. זה להפוך בן אדם מקטן לאדם גדול. מדהים. ענק שבענקים. מדהים. זה פלא גדול. איך עושים את זה? שאלה טובה. אני חושב שקודם כל שמים לב לתגובות עם הבן אדם שלידי. זאת אומרת, אני יכול להסתכל אם בעצם במערכות יחסים שלי, כשאני קולט את הבן אדם שלידי,
אומר איזה תובנה על החיים, איזה מבט אני זורק לו. מכיר את זה? זאת אומרת שאתה זורק, באדם הוא נותן איזה תובנה על החיים, ואתה זורק לו מין מבט של, איזה תובנה מאפנה הבאת עכשיו. והוא אומר לך בחזרה, איזה חבל שנולדתי. כן. אז בעצם המקום הזה הוא חשוב לגלות אותו, בגלל שהמקום שאני מקטין את האחר, הוא כל הזמן פועל. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מקטינים ומגדילים את הבן אדם שלידינו. יש לנו את הפריבילגיה המטורפת, לא יודע מי נתן לנו את הרישיון לזה, כי זה ממש בעיקרון אמור להיות לא חוקי הדבר הזה. אבל כנראה שהקדוש ברוך הוא מאמין בנו, ונתן לנו את הפריבילגיה להקטין ולהגדיל אנשים כל הזמן. זה פשוט לא יאומן. אתה יכול להסתכל בן אדם ברחוב ולהגיד, וואו, איזה מסכן הבן אדם הזה. עכשיו יכול להיות שזה מרחמנות, אבל יכול להיות שזה מזלזול. זה מאוד דק. זה מאוד מאוד דק. זה מאוד דק. אתה רואה בן אדם עומד בצומת ומחלק דיסקים. אתה אומר, בואי נו, מסכן. בטח אין לו כסף. חבל שהוא לא עובד, הפרזיט הזה. פתאום אתה מתהפך עליו למקום כזה. ואולי בעצם הוא לא פרזיט. אולי בכלל הוא לא מסכן. אולי אני מסכן שאני מעיז להסתכל ככה על בן אדם. אולי בכלל אני לא מכיר בכלל את הסיפור שלו. כשאני מצליח להבין שהגדלות והקטנות שלי היא לא תלויה בקטנות של האחר, זה מתנה גדולה. אם כבר הגדלות שלי תלויה בגדלות של האחר. זאת אומרת, בעולם הריפוי זה ההתניה. היא אומרת, דע לך, שיש שתי צורות להיות ניזון בחיים ולהיות גדול. אחד זה להפוך את השני לקטן, והשני זה להפוך את השני לגדול. והתפילה העמוקה היא בעצם להפוך את השני לגדול. בין איש ואישה זה ככה. בין איש ואישה זה ככה. זאת אומרת, המקום הנגיש הרבה פעמים הוא מקום של פגיעה, של זלזול או של הכאבה. או של איזה מילה כאילו, של קטילה כזאת, חצי בצחוק. אבל בעצם מאחורי עומד שם המקום, האמירה הזאת שאומרת, תקשיבי, אני לא יודע עדיין איך להיות גדול מול בן אדם גדול. כשאני רואה בן אדם גדול אני אהיה קטן. ואם אני רואה בן אדם רגיל, אני מקטין אותו כדי להיות גדול. הכוח שאברהם מביא איתו, זה האיכות הזאת שאומרת, בוא נהיה שנינו גדולים. פלא גדול. זה חזק מאוד הדבר הזה. זה חזק מאוד. נכון. נכון. לא נמצא בתוכי. נכון. נכון. שאני לא נוכח. לא יושב, לא נמצא במרכז שלי. כן. יפה מאוד. יפה מאוד. מאוד. נכון, ואני חושב שכן, כשאני באמת, באמת במקום שלי, אז כל הרצון שלי, כשהוא בטוח והוא נמצא במקומו, זה שכל העולם יהיה גדול. אני לא מפחד מזה. אני באמת, כמו שאת אומרת, אני לא מאוים מזה. אלה גדול. מה? זה קשור לפתיחות הלב, ובעצם להיות בתוך המרכז שלי, בתוך הנקודה שלי, בתוך המקום שלי באמת. וזה המתנה שאברהם אבינו מביא איתו. הנפילים, כשהם בעצם מקבלים את הריפוי של אברהם, כשאני מזהה שבעצם המקום שהוא, הייאוש שלי מסתתר מאחורי הנפילים, אז אני מגלה בעצם שבניתי אימפריה בעולם העליון, ו כל העולם התחתון שלי מוזנח לחלוטין. זה נקרא נפילים. ואז אני צריך את עזרתו של אברהם אבינו. העזרה של אברהם אבינו בעצם זה להביא את האות, את האות ה' הזאת. לרפא את הנגע הרע, בעצם לרפא את הנפילים על ידי כוח שאני בעצם מתחיל לבנות קרקע חדשה
בעולם התחתון, שזה מעשה נפלא לדבר הזה שקראתי לפני הרבה זמן, סיפור על אחד שהוא יצא לאיזה מסע, הגיע לאיזה אי אחד, אי של ילידים כאלה עם עצמות בתוך האוזניים שלהם צד לצד. תסלחו לי, הרבה סרטי קומיקס. והוא הגיע ליבשה של האי, וכשהוא מגיע הוא רואה שכולם תופסים אותו שם ומשתחווים לו, ואז הרימו אותו על כיסא גבוה ואמרו לו, הבין בסימון שכל מה שהוא אומר הם פשוט עושים. בא אליו איזה מישהו שהוא דובר השפה שלו, אומר לו, אתה המלך שלנו, ושמו לו איזה זר על הראש. אומר להם, אני? מה זכיתי? אומרים לו, כן, אתה זכית, היום זה יום המלך. אז הוא אומר להם, מדהים, וואו, אז כאילו אם אני מרים יד, כולם מרימים יד, וכולם רואים מרימים יד, כולם עושים מה שהוא אומר. אומר, ומה קרה למלך הקודם? נהיה שם שתיקה כזאת, רועמת. ככה עם העצב של האמבלה הזה. טוב, מנסה להבין מה קרה, בינתיים מביאים אותו לארמון שלו, ארמון באמת מפואר, עם שפע גדול ואוכל גדול, וככה, ככה וככה. הוא בינתיים מולך שם ובאמת מקבל דברים נפלאים. היה לו רק איזה מישהו אחד בממלכה, איזה שר אחד שהתיידד איתו מאוד. יום אחד נהיה להם איזה ממש ידידות גדולה, אומר לו, תקשיב, אתה חייב להגיד לי מה קרה למלך הקודם, מה הסרט של המקום המפחיד הזה. הוא הבין שהוא לא יכול, אין אופציה שהוא לא יהיה המלך. אמר לו השר הזה, תשמע, אני לא יכול להגיד לך כי ירגו אותי אם אני אגלה לך. אומר לו, אני נשבע לך שאני לא אגלה לאף אחד. אומר לו, אני אגיד לך את האמת, כל שנה מחליפים אצלנו מלך, יש לנו איזה אי שנמצא מרחק של שייט באונייה, וכל פעם מגלים לשם את המלך שמלך שנה שעברה. זאת אומרת, במשך שנה המלך הוא מקבל את כל השפע וכל האור שהוא צריך, ואחרי שנה הוא מגיע לתוך האי המוזנח הבודד הזה, ובדרך כלל תורפת אותו חיה אחרי איזה שעתיים שלוש. אומר לו, איי, סיפור נוראי. אומר לו, כן, לא רציתי לספר לך את זה, אבל יש לך עוד חצי שנה. למה פניך נפלות? תהנה. טוב, המלך בינתיים שומע את זה. בהתחלה באמת היה לו איזה צער, ואז הוא הבין מה הוא רוצה לעשות. ביקש מהשרים שלו, אמר להם, תקשיבו, אני רוצה להתחיל לאייש את את האיים פה באזור. מצא את האי הזה שולחים אליו את כל המלכים שמתפגרים לעצמם תוך כמה שעות, והתחיל פשוט לעשות שם בנייה מסיבית בתוך כמה חודשים. עשה שם מבצעי קרקעות מטורפות, כל מי שעובר מקבל שורות מאוד מאוד רציניות. והוא התחיל לבוא ולבקר שם פעם בכמה זמן, התחיל לבוא ולבקר שם, כבר שם לעצמו את בגדי המלך הספרים שהיו לו. ובאמת אחרי שנה ששלחו אותו לאי הזה, שלחו אותו בלי בגדים, בלי אוכל, בלי שתייה, אבל כבר הכל היה מוכן לו בתוך האי הזה. איזה סיפור יפה, זה בדרך כלל כן, זה נגמר טוב הסיפור הזה. זה נגמר מאוד יפה. לא מת. הוא לא סיים בתור מנה עיקרית. לא סיים. אז מה הקצ'י, הסיפור הזה באמת? אחרי סיפרתי לכם את המעשה הזה. זה הסיפור שהיה הסיפור? לא, זה עוד לא. זה עוד לא, זה עוד לא. אני מחכה, יש לי גם את הסיפור שהיה הסיפור. המעשה הזה הוא מרמז בעצם על המפגש שאני יכול להזניח מול העולם התחתון, או שאני יכול פשוט לטפל בו. בעצם כשאני נמצא למעלה בשמיים, בנקודת שמיים, אז אני יכול להרגיש מלך לכל דבר. זאת אומרת, אני יכול להרגיש קדוש, צדיק, בעניינים, בעל דעות מאוד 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 נחרצות על החיים, והכל מתוך המקום הגבוה שאני מונח בו. אבל יבוא הרגע הזה שאני אפול, כי אני אפול לאישיות של עצמי, ולא יהיה לי שם שום יכולת לדעת איך להתמודד עם עצמי. העצמי הזה, החלק בעצם הנמוך שבי, תחתון שבי, הוא חלק כל כך משמעותי, שזה קשה להכיר אותו. הוא יכול להתגלות לי בילדים שלי, הוא יכול להתגלות לי בזוגיות שלי,
הוא יכול להתגלות לי ביני לבין עצמי, על הידיעה שלי, על התכונות המוזרות שיש לי בתוך קלקאית הנפש. אני יכול להתעלם מזה, ואני יכול פשוט להחליט שזה פרויקט החיים שלי. אני עובר מייאוש לאיוש. זאת אומרת, אני מתחיל לאייש את המקום הזה. המקומות שאני התייאשתי מהם זה מקומות שהם בעיקר מקומות מוזנחים. גם בחלק הזה שנקרא נפיל, גם בחלק הזה שנקרא גיבור, אני בעצם לא התייאשתי והזנחתי את האישיות שלי. גם בחלק שנקרא המלאקי, שביחסים שאני אתה, אז אני התייאשתי בעצם מהביטחון העצמי שלי, להכיר את האיכות הזאת שנקראת בזהות שלי ובזהות שלך. ואני לומד גם לא לתת למישהו שאין לו את היכולת הזאת להיכנס לתוך המרחב הזה, וגם לא להיכנס למרחב של אחרים. גם בחלק שנקרא רפאים, אני לומד לא להתייאש ולאייש את האישיות שלי ביום יום, ולא להיות בשקיפות. זאת אומרת, כן, ללמוד לאחוז. וגם בחלק שנקרא ענקים, אני בעצם כל כך מאמין בתקווה עמוקה בנקודת החיים, שאני יודע שיכול להיפתח תדר שהוא לא מחייב את הבן אדם שלי לידי להיות קטן, ולא מחייב אותי להיות קטן מול בן אדם גדול. זה לא השפה שאני רוצה ללמוד אותה ביום יום. עונג ער. בעצם בשביל כשאני חוזר למקום של הייאוש, לרפא אותו באיוש, להביא את האישיות שלי, אז אני מגלה את המתנה הגדולה שאומרת להכניס, למצוא את הרוחניות בתוך הדברים. זאת אומרת, כל עוד אני בציפייה, אני בציפייה, והציפייה הזאת אומרת לי, ציפיתי 5 שנים, ציפיתי 20 שנה, ציפיתי 300 שנה, ציפיתי הרבה זמן, ועכשיו אני מיואש. כשאני בוחר להתחיל לאייש את עצמי בתוך המציאות, כשאני בוחר לעשות את הדבר הזה, זה מבקש ממני, הבקשה העמוקה שזה מבקש ממני, זה למצוא את הרוחניות בתוך הדברים. זאת אומרת, למצוא איך היום בתוך הציפייה הזאת, אני מגלה כמה יש לי מה להיות כאן עכשיו, לפני שאני מקבל את הצעד הבא. לפני שאני בכלל מקבל את הצעד הבא, אני בעצם רוצה לגלות כמה חשוב ויקר המקום שאני מונח בו עכשיו. אני לא נמצא בכניסה לדלת, אני נמצא בעולם בפני עצמו. בעצם הגילוי הזה שאומר לי, זה עכשיו, זה המסע שלי, כרגע פה אני צריך להיות, פה אני נמצא, אני מחליט להוריד את התרמיל שלי מהכתפיים ולהבין שכרגע פה אני נמצא. יכול להיות שאני אצטרך להיות פה 5 דקות, ויכול להיות שאני אצטרך להיות פה עכשיו 30 שנה, זה בכלל, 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 בכלל לא משנה. מה שמשנה זה שכשאני אסכים לקבל את הלימוד, את הלימוד שיש לי היום, אז אני אוכל לקבל את כל הניצוצות שיש לי בחיים. ממש ככה. הרגע הזה שאני מפסיק להיאבק ביום יום שלי, זה הרגע שאני מוכן להתחיל ללמוד ממנו. פלא גדול. הרגע הזה שאני מסכים להפסיק להיאבק עם הבקרים שלי, זה הרגע שאני מתחיל ללמוד אותם. אני רגע אחד מפסיק להגיד לבוקר שלי, איך אתה אמור להיות בוקר? איזה נחס, הבוקר שלי לא אמור להיות ככה. ואני מתחיל לבוא אליו עם סימן שאומר לי, בוקר, תלמד אותי איך אתה אמור להיות. פלא גדול, זה עמוק. הרגע הזה שאני מפסיק להיאבק, זה הרגע שאני מתחיל ללמוד. כי כל עוד אני נאבק בשם הציפייה, אני בטוח הולך להתייאש. והייאוש הזה הוא פשוט מחסל כל חלקה טובה, הופך אותי לממורמר, לקשיות פנים, לעצוב, לחסר כוחות, לחסר אנרגיות. והבקשה שלי למצוא את הרוחניות בתוך הדברים. למצוא בעצם פתחי רוחניות בתוך הדברים. זה פלא גדול. אני מפסיק להילחם.
אני מפסיק להילחם בבת זוג שלי, מפסיק להילחם בבן זוג שלי, מפסיק להילחם בילדים שלי, אני מפסיק להילחם בתכונות שלי שהן לא משתנות, מפסיק. אני מתחיל ללמוד מה היום אני עושה עם מה שיש לי כאן עכשיו. זה פלא גדול. המקום הזה שאני מפסיק להיאבק, זה פלא גדול. זה המתנה הגדולה של החיים, זה בעצם הרגע שאני רגע אחד מפסיק לדפוק בדלת כמו מטורף, מפסיק לצפור באינטרקום כמו מטורף, ואני אומר, חלס. אם זה צריך להיפתח מפה, זה ייפתח. אם לא, זה ייפתח ממקום אחר, אני לא יודע. אבל אני לא יכול לדפוק כמו פסיכי ושזה יהיה הוויית החיים שלי, כי זאת הוויית חיים נוראית. בטח שאני אתייאש, זה הוויית חיים נוראית. פתאום בא אליי איזה בן אדם אחד, אומר לי, תגיד אדוני, כמה זמן אתה כבר עומד פה ליד האינטרקום? אני אומר לו, אני כבר 11 ימים. אומר לי, אתה נורמלי? אני לא אכלת כלום, תאכל משהו. לא יכול לאכול, אני... אולי יפתחו לי עוד שנייה. תאכל משהו. טוב, אני אוכל משהו. פלא גדול. יש מרק. ספר את המעשה שסיפרה לי אותו אשתי היקרה. עכשיו אפשר לספר אותו. תוך מקום שנזכה להגיע לעונג ער, להפסיק לאכול את עצמנו מבפנים, בנגע רע, להיות רעים אל עצמנו ולמקורבים אלינו, להיות בעצם בהתמכרות של הרגלי חשיבה משבשים ודופקים, אלא מתוך מקום שמבקש ששמחת החיים תיפתח לנו. מעשה קטן, אבל אני עוד מנסה להבין אותו. מסופר על הבן של רבי מנחם מנדל מקוסוב. הבן שלו, רבי דוד, הגיע יום אחד לרבי צבי מדינוב. רבי צבי מדינוב הוא בעל הספר בני יששכר, ספר מאוד מאוד עמוק ונפלא, ועוד כמה ספרים נפלאים שיש לו. והוא מגיע אליו, הוא מתארח אצלו, הוא נמצא אצלו. יום אחד, כשהוא יושב אצלו בבית של רבי צבי מדינוב, רבי דוד, הבן של רבי מנחם מקוסוב, הוא שולף מהכיס איזה קופסה של טבק. שולף אותה מהכיס. פתאום נהיה שקט בסביבה. רואים שרבי צבי מדינוב פותח את העיניים שלו כשהוא רואה את הקופסה הזאת, ורבי דוד לא שם לב, הוא פותח את הקופסה, קלינק, ככה, דוחף שתי אצבעות, מוציא משם את הטבק, ומריח אותו. ככה איזו ערכה עמוקה, מריח אותו. ניגש אליו רבי צבי, אומר לו, תגיד, הקופסה הזאת, מאיפה יש לך אותה? אומר לו, מה, מצאת חן בעיניך? כן, נחמדה. זה מאבא שלי. למה אתה שואל? אומר לו, שמע, האמת אני שואל בגלל שכשפתחת אותה, אז ראיתי שפשוט יוצא ממנה כל האור של אוהל העדות, משכן העדות. ממש ראיתי אותו לפרטי פרטים. זה ממש כמו ציור מודולרי יוצא ממנה כשאתה פותח אותה. זה מדהים לראות את זה. אתה לא רואה את זה? אומר לו, לא, אני לא רואה את זה. אבל אני מאמין לך שאתה רואה את זה. אומר לו, אני רואה את זה. אומר, אני רואה פה את הכהנים, אני רואה פה את הלוויים, אני רואה פה ציור חי, אני רואה פה את כל עבודת החיים יוצאים מתוך הקופסה הזאת, על כל העולם. אני רואה את כל הסודות שאלוהים ברא כשהוא ברא איתם את הבריאה. אומר לו, וואו. ואני רק חשבתי שזה קופסת טבק שקיבלתי מאבא שלי. אומר לו, תגיד, מאיפה אבא שלך השיג את הקופסת טבק כזאת? אומר לו, האמת, אני אגיד לך, שאלתי אותו פעם. הוא אמר לי שהוא קנה חתיכה של כסף, והוא הביא אותה לצורף, אבל הוא אמר לצורף, שמע, אני ממש רוצה שכשאתה מכין את הקופסת כסף הזאת, את הקופסת טבק שלי, אני ממש רוצה להיות נוכח בכל רגע ורגע שאתה מכין את הקופסה הזאת. הוא ביקש ממנו ממש כמה פעמים לדפוק ולרקוע על הקופסת, על הפח כסף הזה. הוא ביקש ממנו איזה כוונות לכוון,
וכשהקופסה הייתה מוכנה, הוא הודע לו מעומק הלב, ושילם לו כסף טוב. הסתכל עליו רבי צבי מדינוב, ואמר לו, עכשיו הכל מובן. כשבן אדם מוכן להיות נוכח בתוך הקופסת טבק שלו, קופסת טבק שלו מסכימה לגלות מי הבן אדם. פלא גדול, פלא גדול, פלא גדול. המקום הזה שאנחנו בעצם חלק מהאמונה שלנו, שקדוש ברוך הוא מחיה את הדומם, את הצומח, את החי ואת המדבר, זה חלק מהאמונה שיש לנו כאנשים חיים, שגם אנחנו, החלק האלוקי שבנו, הוא מחיה את המציאות. זאת אומרת, היום יום כשאני פוגש אותו, הדברים הכי פשוטים שאני פוגש אותם, כמה שאני אסכים לתת שם נוכחות יותר רצינית, כמה שאני אסכים לגלות שם פתחי רוחניות עמוקה ואמיתית וכנה, הם יחזירו את האור שלהם בכפלי כפליים. כמה שאני אתן את הטוב שלי, כשאני במערכת זוגיות, את הטוב שלי, לא רק, לא שאני אתן בעצם מאמץ, אלא זה משהו אחר לגמרי ממאמץ, זה לתת את הטוב שלי בתוך מערכת זוגיות, היא תגלה לי על עצמי כפלי כפליים טוב. כמה שאני אתן את הטוב שלי בתוך היום יום הדברים הפשוטים, זה יגלה לי לעצמי כפלי כפליים. יש לנו את התפילה הזאת בעצם שאת החלקי ייאוש האלה שאני פוגש ביום יום, תפילה עמוקה לגלות אותם בחלקי אישיות נפלאה, האישיות של כל אחד באחת ממי שנמצא פה ומי שנמצאת פה, בתוך המתנה הזאת שאומרת אני מאמין באמונה שלמה שהאישיות שלי יש לה מקום בעולם הזה. יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחש בם, פן יכחשו בך. דרוש אותם, דרוש בן אדם, וימצאו לך מיד. בת אדם, עלי למעלה לי, עלי למעלה לי, בת אדם, עלי למעלה לי. בת אדם, עלי למעלה לי, עלי למעלה לי, בת אדם, עלי למעלה לי. כי כוח עז לך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים, אל תכחשי בם, פן יכחשו בם. תרשי אותם, תרשי בת אדם, וימצאו מיד. בת אדם, עלי למעלה לי, עלי למעלה לי, בת אדם, עלי למעלה לי. עלי למעלה לי, עלי למעלה
בת אדם, עלי למעלה עלי. כוח אזלה, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אדירים. אל תכחשי בם, אין יקח חשובך. דרשי אותם, דרשי בת אדם, ואם עצוביה. לשערים אדירים,
אל תקח שיבם, פן יקח השובם. תרשי אותם, תרשי בת אדם, ואם עצומיה. תודה רבה לרב יעקב על השיר הנפלא. תודה, נשמה. תודה, איזה נשמה.